טוב, אז היי לכולם, הגעתם לעולם של קשת, אני קשת, והיום אני לא זוכרת אם עדכנתי אתכם, אבל הצבתי את הבית מחדש והיום אני עומדת לעשות לכם סיור. אוקיי, אז אני הצבתי פה בחוץ, יש פה ספה כזאת קטנה ואפשר... פה שמתי את המטבח שאני נורא אהבתי את העיצוב, הכל כזה חום ומושלם. פה זה מעלית, ואני אוהבת את הקקטוסים האלה, אבל... אל תגעו, הם דוקרים. פעם אחת מישהי באה אליי והיא נחתכה. בקיצור, פה זאת הכלבה, בלקי. כי היא בדיוק ישנה. פה זה הסלון עם הספה והכל, ופה שמתי מין שולחן אוכל כזה. וכאן זה פינת עבודה, ופה זה אמבטיה, ועכשיו נראה לכם את הקומה השנייה, והיא מושלמת. אוקיי, נתחיל עם המרפסת. פה זה הבריכה, שהיא לא כל כך השתנתה נראה לי. כאן זה החדר שלי, רגע, למה אני מבין? לא משנה. כן, פה זה החדר שלי, יש פה המון דברים ומיטה, אני יודעת. כאן זה שירותים, פה זה חדר כביסה, וכאן לא היה לי מה לשים, אז שמתי פה סאונה וג'קוזי. לא יודעת למה שמתי את זה. טוב, מקווה שאהבתם את איך שהצבתי, אז תכתבו למטה אם אהבתם, אני חולה על העיצוב הזה, מושלם. ביי יוש, מקווה שנהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעשות לי לייק, ביי.